זה נותן טעם לפגם. כל כלי שבלע, כשעובר זמן מהבליעה, הבלוע בתוכו, הטעם שלו נעשה פגום. לא טוב, הטעם שלו נפגם, הוא לא נמצא בעין, כשדבר נמצא בעין אפילו כמה ימים, הוא יתייבש, הוא יכול להיות שהוא ייתן טעם טוב בתבשיל, כן? יתבשל, אדם בישל פסטה, ונדבק קצת לסיר, ואחר כך השאיר את הסיר, הוא לא שטף אותו טוב, נהיה דבוק קצת פסטה, אחרי שבוע זה יכול לתת טעם טוב, להתייבש, יכול להיות, לפעמים זה מתקלקל, לפעמים לא, לפעמים זה פשוט יבש, ואז זה נותן טעם לשבח. מה שאין כן בלוע בתוך דפנות הכלי, הוא נפגם הטעם שלו. יש מחלוקת כמה זמן לוקח לפגימה, להלכה נפסק, אני שוב מקצר מאוד בדברים האלו, 24 שעות, מעט לעט. זאת אומרת, אחרי שעבר 24 שעות, הבלוע נעשה פגום. עכשיו כך, אם למשל היה בן אדם שיש לו סיר בבית שהוא ישתמש בו לחלב, סיר חלבי, צריך תמיד, כדאי, אני ממליץ לכל אחד בבית שיש לו כלים בשריים וחלבים, שיהיה שינוי בסירים לגמרי, שלא יהיה אותה צורה של סיר, אחד חלב ואחד בשר, כי זה יכול להתערבב אחר כך, יכול להסתבך. לכן שיעשה או צבע אחר או צורה אחרת, הוא יודע שזה חלבי וזה בשרי. עכשיו, אם אדם לקח בטעות סיר חלבי ובישל בו בשר, אז אם זה בין יומו, זאת אומרת, למשל, בבוקר הוא בישל את החלב, ואחרי הצהריים הוא בישל את הבשר, אפילו אם הוא שטף את הסיר, ניקה אותו כמו שצריך, הוא בישל בו בשר, הבשר הזה צריך 60 כנגד הסיר, ואין דבר כזה, בדרך כלל אין דבר כזה, אז ממילא הכל אסור. אבל אם עבר 24 שעות, אז החלב שבלוע בתוך הסיר, נגיד יום ראשון ב-10 בבוקר, הוא בישל חלב בסיר הזה. אחר כך הוא שטף אותו, ויום שני ב-12 בצהריים, הוא בישל בו בשר. אז הבלוע בתוכו, הוא נקרא נותן טעם לפגם. כל מה שהתורה קבעה שצריך הכשרת כלים, זה כלי בן יומו. לא אסרה תורה, אלא כלים בני יומם. אם זה לא בן יומו, אז הבלוע הוא נותן טעם לפגם, אז הסיר הזה עדיין יצטרך הגעלה, כדי שתוכל להמשיך להשתמש בו, הוא צריך הגעלה, אבל בדיעבד, אם אדם עשה את זה בלי כוונה, בדיעבד, מותר לו לאכול את הבשר הזה. זה לא נעשה. היה לי פעם מקרה שבא מישהו בשבת בבוקר, ואמר לי שאשתו עשתה סיר חמין, חמין עם בסיר של חלב. איך יצא דבר כזה אני לא יודע, אבל ככה, זה היה השאלה. שבת בבוקר. אז שאלתי אותו, מתי פעם אחרונה בישלה את החלב? היא לא זוכרת. אתמול היא בישלה חלב או לא, אולי כן, אולי לא. היה ספק, ממש ספק, אבל זה היה שם, מה היה בחמין? היה עוף, לא היה בשר. אז זה דרבנן, ספק דרבנן, וגם כנראה היה, לפי מה שהבנתי, קרוב לוודאי שזה היה יותר מיום אחד, אולי יומיים שלושה. פשוט היא הייתה מבולבלת, אבל כנראה שעבר יותר מיום אחד. אז לכן אמרתי לו שאפשר להקל. בכל אופן, אם זה לא בן יומו, זה הכלל. אם זה לא בן יומו, לכתחילה חייב הגעלה. חכמים, למרות שהתורה אסרה רק לי בן יומו, חכמים חייבו לעשות הגעלה. בדיעבד, נותן טעם לפגם, מותר. עכשיו, לגבי פסח, יש בזה מחלוקת. יש אומרים שמכיוון שאנחנו מתייחסים אל החמץ, כאל איסורה בלה, וזה במה שהוא, פה אנחנו משתמשים פה בנקודה הזאת של משהו, אז לכן דעת הרמה שזה אסור. אפילו אם עבר 24 שעות, נותן טעם לפגם, לדעת הרמה אסור. הספרדים נוהגים להקל בזה. היה מקרה, אבא שלי פעם סיפר את זה בשיעור, שהיה מקרה שהוא היה גר בשכונת בית ישראל, והשכנה שלו,
היה לה פתאום ביום שישי, ערב שבת חול המועד, בא בעלה, הודיע לה שבאים הרבה אורחים בשבת. אז היא הייתה בלחץ, וחשבה איזה סיר גדול צריך בשביל כל האורחים, והיא לקחה בטעות, הוציאה מהארון של החמץ, שלא שמה לב, הוציאה כלי, דרך אגב, צריך תמיד לסגור את הארון, לנעול אותו, ואם אפשר לכתוב איזה שלט בצבע אדום, חמץ, סכנה, חמץ, משהו כזה, שלא יקשלו בזה. אבל קרה לה לאישה הזאת, שהיא בטעות בשלה בסיר של חמץ, נקי לחלוטין, היא בשלה בו אוכל לשבת. ואז, ממש אחרי הצהריים, קרוב לשבת, היא שמה לב שזה סיר של חמץ. אז היא רצה אל איזה רב שהיה שם בשכונה, ושאלה אותו, והרב פסק לה שזה אסור. ואז היא חזרה הביתה, ממררת בבכי, מה לעשות, מה יהיה, מה היא תיתן לאורחים. אז אבא שלי ראה אותה, שאל אותה, למה את בוכה, מה קרה? שכנה שלו. אז היא אמרה לו, כך וכך קרה. אז הוא אמר לה, אתם יכולים לאכול, זה מותר. אבל הרב פלוני אסר. הוא אמר לה, כנראה שהוא ראה אותך, הוא חשב שאת אשכנזיה, ולכן הוא אסר. אבל אני מכיר אותך שאת ספרדיה, לספרדים זה מותר. כן? אבא שלי פעם אמר בשיעור, שאם קרה דבר כזה אצל האשכנזים, שבטעות בישלו אוכל בסיר של חמץ, בטעות, אז שלא יזרקו את האוכל, שיתנו את זה לספרדים. למה לא? זה בל תשחית, למה לזרוק את זה? יש ספרדים שהם נוהגים להקל בזה.